תסתכלו על התקווה המאוד יפה שבתוכה, אני לא יודע איפה, אבל ככה אנחנו מסתכלים, יש את המצמחים בארץ ישראל, החלונות המקוריים והציורים היפים של קמ"ט, של כנסיות ומסגדים בתוך הציורים פה, השמות של אללה, מסביב. מה עושים כאן? כאן לומדים את התורה המיסטית, כאן עושים את הריקוד, כאן עושים את השירה, את האקסטזה. מה? איך אני היום נראית? סבלנות? לא, זה כספה פה עקומה. לא שומעים לך הראש. לא, כאן נותר, זה לא שם. תצלמו. ראיתם? בלי שום בעיה. עוד. 390 מעלות. עוד. אבל איך אתה לא... אתה לא כזה יסודר לך. אני רק אהיה ככה. אני אפתח מפרח, יד אחת למעלה, יד אחת למטה, אני לוקח מהאור האלוהי, חוזר אותו סביב, לא משאיר שום דבר לעצמי. זה לא מסתובב לך הראש? לא מסתובב ולא נפלתי, נעצרתי. אבל רצינו לראות אותך מרחף. מה? רצינו לראות אותך מרחף. אוקיי, זה מרציור. מכניסים היום פה את הדבר אישי ל-40 יום, יד המיכה, בחדרים הקטנים. כל הזמן על הנשימות, איתה עצמאות, עד שאחרי 10 ימים מתחילים לראות את כל מיני הוראות לדבר על המחים. ולכן המסדר הזה נקרא מסדר החילותי, מלשון להתבודד. להתבודד עם האל, גם כשאתה בקהל, אתה צריך להיות לבד עם האל. 40 יום? 40 יום, 10 ימים, תלוי בתלמיד. תלוי מתי. כן, וכאן עושים את הטקסים, את הלימוד, זה המיסטי. ונוסף לזה, הסופים האלה שמרו גם על חוקי האסלאם, בניגוד לבקדשים, ואז זה תלמיד במסגד. יש שם את המסגד העתיק במאה ה-15, אחד הראשונים בבלקן, שהוא גם יפה לראות את העבודת עץ, יעצר את הצצה בלי הסברים, ונלך לבלון שלנו. ראיתם תקע של בקטשים, מרכז של מסטיקנים בקטשים? זה מרכז של מסטיקנים רגילים. פה שבתאי צבי בילה את ימיו, ולפי המסורת הוא קבור מתחת לרצפה. שלהם. אי אפשר לזה. אי אפשר להרים את הרצפה. התקרה מבטאת כמובן את האחד שהופך להיות הרבה, כמו שראינו בכנסייה. וחלק מהביטוי שלהם של המיסטיקה זה דרך אמנות הוורד. מהגביע. מבטא שנפלנו ממצב גן העדן, כל החושים שם התקלו חוץ מחוש אחד, חוש הריח. והוורד זה דרך הישירה לאל, עוקפת את כל הסולם המיסטי, לכן... תסתכלי לפה. מזה המסורת של מי ורדים בטורקיה. וורד זה מסמל את המיסטיקה, גם הוורד יש לו 5 עלים, וענפים 5 עלים ו3 עלים, נכון? כן. כשאתה גוזם וורד אתה צריך לגזום אותו בראשון עם 5 עלים, לא ב3, נכון? אז הוורד מסמל את הידע המסתר, גם בנצרות וגם ב... באסלאם, ורד מצד אחד, צד שני הגביע, קרן השפע, מסמל את השיכרון האלוהי. גם בילדות יש ספר של אריה שטיינזרץ, של 13. המדרגים, הפרחים, מסמלים את היופי. היופי זה... אלוהים יש 99 שמות, אתם רואים אותם? חצי מהם זה שמות של כוח, מלמעלה למטה. חצי זה שמות של יופי, מלמטה למעלה. ומי שמייצג את היופי זה יוסף. היה כל כך יפה שנשות מצרים היו חותכות את הבגדים שלהם. וזה נחשב ל... יוסף הופיע המון במיסטיקה האסלאמית, נחשב לסמל של היופי. הוא נחשב לדבר נכון, שאשת פוטיפר התאהבה ליוסף מתה חסידה. אתה צריך להיות שיכור מאהבה, מאהבה של העולם, שדורת בכל דבר. איך קוראים לו חרוזים ש... זה מסמכה. זה בשביל סוף שמות של הרשת.
כן, זה עושים גם האנשים הרגילים, השריעה. בסוף הם נותנים לכל אחד מנטרה, נגיד למשה, ייתנו איזשהו שם שמתאים לו, סבלנות, הוא צריך לעשות סבלנות, סבלנות, סבלנות. לך שלום, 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 שלום. יש כל השמות של האלפים. כל אחד מקבל משהו ספציפי ומספר ספציפי של... ווירד קוראים לזה, של פעמים לעשות. יש כל מיני תרגולים שהם אצל האנשים הרגילים, מדיטציות, עין שלישית. מרכזים אנרגטיים בגוף האנושי הם עושים. עין שלישית זה גם בזן יש. כן, נשימות. נטיף, יש להם מרכזים שנקראים נטיף. נשימות. מוד ערות. שאני טוען שהתחתן עם הבת שלו. תחיה את החיים שלך כאילו אתה רואה את האלוהים, אבל אם לא, תדע שאלוהים רואה אותך בכל רגע ורגע. ואז אתה חי כאילו מישהו מתבונן לך, איך מממשים את זה בפועל. באיזשהו שלב הבורא צועק עצור. כולם צריכים לתפור במקום. עכשיו, זה מכניס לך למודעות מאוד מאוד גדולה, בכל רגע יכולים לצעוק לך לעצור. אז אתה מתחיל לשים לב לתנועות שלך שלא יתפסו אותך ככה, לא מוכן שזה מה שמחפש, השייח. אז מודעות, והטקס הכי חשוב, שעובדים או שרים הלאה, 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 ודרך השירה, דרך הרקוד, נזכרים בשם שלהם. זה מבקש. טוב, בוא נזוז.